אני חושב שאחרי המשחק שנגד המבורג, שבאמת במשחק הזה הקבוצה הגיעה לאיזושהי נקודת C, כל המשחק הזה וההתייחסות אליו הייתה מנטלית בלבד. וצריך להסיר את הכובע בפני השחקנים שידעו לקחת את המשחק הזה בשיא הרצינות, ידעו לא להסתבך במשחק מהסוג הזה, ולא לעזוב את המשחק ולו לרגע. ראינו כבר את רעננה, קבוצה שיודעת להביך כשנותנים לה, והיום לא נתנו. הבקענו 5 שערים, הגענו לעוד מספר מצבים. השערים שמתחלקים בהפועל תל אביב בין כל השחקנים גורמים לנו, הצוות המקצועי, הרגשה טובה, משום שהדגש שלנו הוא המשחק הקבוצתי. האמת שאמרתי למיכאל, אפילו אין לי 2% בגול הזה, זה פה גם אני רוצה להגיד תודה למיכאל, באמת זה בישול של גבר, אמרתי לו שזה פרגון של חבר אמיתי, ובאמת רואים את זה על המגרש, הפרגון והשמחה והאושר, וזה בא לידי ביטוי במגרש. ספר לנו קצת מה קרה, אמנם הפועל קבוצה חזקה, אבל התפרקתם, למרות פתיחה לא רעה. כן, פתחנו 20 דקות לא רעות מצידנו, אבל קיבלנו גול וישר אחריו עוד גול, ובאמת התפרקנו, זה מה שגמר אותנו, לא הקטע של המשחק עצמו, מה שקרה על הדשא, אלא בראש כבר שחקנים נשברו, ואיבדנו צורה של קבוצה, וזה לא צריך לקרות. אני פשוט גאה בקבוצה שלי, משום שלבוא היום, בלומפילד ביום חמישי היה מלא, המבורג הייתה על הדשא וניצחנו. והיום הגענו למשחק הזה נגד רעננה וידענו בצורה הכי מקצועית שיש להתייחס למשחק הזה בכל כובד הראש. משהו אחרון, היום נמדדו בקזן מינוס 26 מעלות, תגובתך. בסדר, בואי עם הסגן בכיס.